שלום חברים יקרים, התגעגעתי, מה נשמע, מה שלומכם? תקשיבו, אני באמת אומר לכם את האמת, אני בתכלס, בסך הכל, יש לי הרבה לחץ ומבחנים, אז לא עולים כל כך הרבה סרטונים, אבל אני מקווה מאוד שאתם מוכנים, כי היום בסרטון אנחנו הולכים לדון על אחד מהנושאים הכי חשובים, הכי חשובים, שבעצם קיימים היום באזור הריאליטי וגם בסדרות ובסרטים. אני מדבר כמובן על זכויות יוצרים. אז מה זה בעצם זכויות יוצרים קודם כל? זכויות יוצרים זה בעצם העתקה. מישהו אחד נגיד מעלה סדרה, נגיד קחו את הסדרה הישרדות, והמישהו השני הזה בערוץ אחר מעלה את אותה סדרה בלי אישור. זה נקרא זכויות יוצרים. למה זכויות יוצרים זה בעצם זכות למי שיצר את הסדרה, ואם הוא לא נתן לך אישור לשתף אותה אז אתה לא יכול לשתף אותה. אז בואו נסביר עכשיו למה יש כל כך הרבה זכויות יוצרים על תוכן של לגו. אז בואו נתחיל ככה. לגו בעיקרון היא חברה גדולה מאוד ויש לה המון סרטים והמון סדרות, אבל דבר אחד לגו בזמן האחרון מאוד התחשבו בו, וזה זכויות יוצרים. המון יוטיוברים מארצות הברית, ישראל, ואפילו גם באזור חול, גם עולים בעצם תוכן של נינג'אגו, אבל הם מעלים פרקים שלמים. ואני רוצה להסביר לכם עכשיו למה לא כדאי באמת להעלות פרקים שלמים. פרקים שלמים של נינג'אגו יוסרו מיד, ואנחנו נקבל גם לערוץ שלנו הודעה מלגו על קופירייט. ואני רוצה גם עכשיו לדבר על מה זה קופירייט. קופירייט זה בדיוק כמו זכויות יוצרים, זה נקרא העתקה. העתקה של תוכן של מישהו אחד יצר אותו, והוא אין לו אישור לפרסם את התוכן הזה. אז חברים יקרים, בואו נמשיך. אז בעצם למה לגו חוסמים סרטונים? לגו חוסמים סרטונים שהם בעיקרון פרקים של נינג'אגו, ואני אסביר לכם גם למה הם חוסמים את זה. בעצם ללגו יש את הזכות שלהם, אוקיי? ללגו יש את הזכות שלהם להיות בראש ובראשונה, אבל יש לנו, הם בעצם גם לגו, הם חוסמים סרטונים שהם בעצם פרקים או כל דבר אחר שיכול להתבטא נגיד בתמונות מפרקים או נגיד 5 דקות של פרק, כאלה סרטונים לגו חוסמים. עכשיו למה לגו עושים את זה? למה לגו עושים לנו רע? אז אני רוצה להסביר לכם, לגו לא באים לעשות לנו רע. לגו בסך הכל רוצים לשמור על החברה שלהם מבלי הדלפות של סדרות אחרות, ואני מבין אותם לגמרי. אז עכשיו הגיע הזמן בתכלס להבין אז מה אפשר באמת לעלות שקשור ללגו והוא לא מוגן בזכויות יוצרים. אז ככה, יש המון סוגי סרטונים שאפשר לעלות של לגו אבל שלא קשורים בזכויות יוצרים. לדוגמה סרטון עם תמונות מורשות מגוגל שאפשר להדביק אותם בסרטון, כמו שאני עשיתי בסרטון הקודם. אפשר לעשות סרטון נגיד שורטים. אפשר לעשות שורטים בעצם על נינג'אגו בלי לחטוף קופירייט כמובן, אם זה כמובן פחות מ3 דקות. ובואו נסביר גם למה בעצם לגו עוד חוסמים סרטונים. לגו גם חוסמים סרטונים של אנשים אחרים בגלל שהם רואים לינקים. עכשיו בואו נדבר דקה על לינקים. אני סיימתי עם לינקים. אז מה זה בעצם לינקים ואיך אפשר לעבוד עם לינקים? לינקים אני אסביר לכם ככה, יש כמה סוגים של לינקים שלגו מסתירים בהם בעצם את האפשרות הגדולה ביותר. לגו בעצם מסתירים האנשים מסתירים מלגו את הפרקים, ואני אסביר לכם גם למה. יש כיום מלא שרתי דיסקורד, אוקיי? מלא. ובכל שרת דיסקורד שראיתי, לפחות בשליש מהם, מעלים תמיד את הלינקים. עכשיו בואו אני אסביר לכם טיפה לינקים, ואני רוצה להסביר לכם מה זה לינקים ואיך
אפשר להיזהר מלינקים. בואו נתחיל. הלינק הכי גדול, הכי רגיל, הכי קבוע זה לינק QR. הלינק הזה הוא בעצם אפשרות של קוד שסורקים אותו ואז מגיע לאתר כלשהו. עכשיו, האנשים מאוד חכמים מעריצי נינג'אגו, ולכן אני ממליץ לכם לא לעשות QR. אני לא ממליץ לעשות QR בגלל שזה מאוד מסוכן, וגם לגו יכולים לעלות על זה ובעצם פשוט לחסום לכם את הערוץ או כל דבר אחר. אז בתכלס מה באמת אפשר? וגם קבצי דרייב, נכון, קבצי דרייב, לגו עולים על קבצי דרייב, אני רק אומר לכם, אבל קבצי דרייב בעיקר מאוד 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 מסוכנים. למה קבצי דרייב יכולים לסגור לך את הגוגל או את משתמש הג'ימייל שלך. ואני יכול להגיד לכם עוד יותר מזה, ראיתי המון אנשים מחול בערוצים שלהם שקראו לעצמם על שם של מישהו מנינג'אגו, שהוא בעצם סתם העלה את הפרקים, אבל אני חושב שהפרקים האלה אני בעצם מכבד את לגו ואני מבין את לגו היטב, ואני יודע לגו שזאת הייתה אמורה לא להיות הדלפה ושמי שהדליף את זה לא מכבד שלו. אז לגו, בבקשה, אני רוצה להגיד לכם, קודם כל יש לכם סדרה מושלמת. אני מאוד אוהב את נינג'אגו עליית הדרקונים, ואני גם יכול להגיד לכם עוד יותר מזה, שעכשיו יש, בגלל שבעצם הדליפו בגרשיים הדליפו באמת את 8 הפרקים של החלק השני של עונה 3 של נינג'אגו עליית הדרקונים, ושתי פרקים לא הודלפו. עכשיו יש המון המולה ברחבי האינטרנט על הפרקים שלא הודלפו, בגלל שהפרקים שלא הודלפו בעצם עכשיו כל קהילת נינג'אגו כועסת, ולא, אני לא צוחק, היא כועסת. בעיקר עכשיו חברות הטלוויזיה הגדולות של פריז, צרפת, רוסיה, ארצות הברית ואפילו כאן בישראל. ואנחנו יכולים להגיד לכם עוד משהו בעצם, ולמה יש המולה עכשיו כל כך על נינג'אגו עליית הדרקונים? אז בואו אני אסביר לכם. אני לא רוצה לעשות כל כך הרבה ספוילרים, ואני גם לא רוצה שלגו יחסמו לי את הסרטון הזה, אז אני אסביר את זה בקצרה. עכשיו בגלל שעלו רק 8 הפרקים של החלק השני, בעצם פרקים 11 עד 18, ואני בעצם רוצה להסביר לכם שהפרקים האלו לא היו אמורים לעלות כבר ב-25 לאפריל, הם היו אמורים לעלות ב4 לספטמבר. יש חברת טלוויזיה בשם רוקו שהדליפה את כל הפרקים, כמעט. לגו ברגע האחרון חסמו את 2 הפרקים האחרונים, ואני מאוד מבין את לגו. ועכשיו בואו נסביר לכם עכשיו בעצם מה לגו מתכננים לנינג'אגו עליית הדרקונים עונה 4, ובעצם איך זה יתחיל. אז ככה, נינג'אגו עליית הדרקונים עונה 3 הייתה עונה מושלמת עד עכשיו. עוד לא ראיתי את החלק השני, אני מודה, אני מכבד את לגו, וגם שהפרקים הודלפו אני לא אראה אותם, כי לגו אני נותן לכם כבוד. אני כן אגיד זאת שבאמת יש הרבה פרקים, שבעצם פרקים 11 עד 20 לא ראיתי, אבל אני חושב שכבר בעונה 4 ג'יי חוזר לצוות. לא בטוח, אני לא אומר שזה נכון, אני רק אומר תיאוריה. ג'יי לא בטוח חוזר לצוות, ואני גם לא בטוח איך ולמה. אז בואו נמשיך חברים יקרים. אז בעצם למה יש את כל העמולה הזאת עכשיו ברשת על נינג'אגו, שבעצם אנשים מעלים ליוטיוב סרטונים שהם סטיילים לפרקים שהם נגיד אפיסוד 15, ואתה פתאום רואה שזה רק שיר פתיחה, ולמה אנשים מדליפים את הפרקים? אני לא הבנתי, אנשים לא מבינים שלגו עולים על זה ויכולים לחסום את זה? אז חברים יקרים,
כדי להימנע מלהעלות תוכן של לגו והוא גם לא יהיה מוגן בזכויות יוצרים. אפשר להעלות תוכן של לגו, אבל עדיף שזה לא יהיה פרק, וגם עדיף שזה באמת לא יהיה איזה משהו שלא מכבד את לגו מבחינה של סדרות וסרטים. אז עכשיו לסיום, מה אנחנו בעצם מסיקים מהדבר הזה? ואל תשכחו חברים יקרים, יש לי שרת דיסקורד, כן, שרת דיסקורד. בשרת דיסקורד הזה יש דברים מדהימים חברים יקרים. הקישור יהיה בפוסט שאני אעלה אחרי הסרטון. תעתיקו את הקישור ותצטרפו לשרת. מחכה לכם. סרטון על איך עובד דיסקורד יעלה בקרוב. אז חברים יקרים, אז נראה לי אפשר לומר ששימו סאב ולייק, תירשמו לערוץ, אל תשכחו להפעיל את כפתור הפעמון בשביל לקבל התראות נוספות ועדכונים. עד עכשיו זה כל מה שידוע לי, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. שימו לייק, שימו סאב, ועד אז נתראה בפעם הבאה חברים. יאללה ביי!